חשיבה, שזה לפני כמעט 1,000 שנה, והקהילה היהודית הזאת המשיכה להתקיים במשך כל השנים, שגרו רק בשכונה הזאת, זאת הייתה השכונה. והשכונה הזאת הלכה והתפתחה רק לפני בערך 150 שנה, נהיה צפוף מאוד. כל מי שהגיע לשכונה, נגיד שלי היה ילד, הילד שלי היה גר מעליי, והילד שלו היה גר מעליו, עד שכבר נהיה כל כך צפוף, שאי אפשר היה לגור יותר בשכונות האלה, ואז התחילו לצאת מהשכונות ולקנות עוד ועוד בתים לעוד העיר חברון. אבל כשאנחנו חושבים על העיר חברון של אברהם אבינו, אנחנו שואלים מה עיר תמימה צריכה. ואמרנו, דבר ראשון צריך מים, יש כאן כבר מעיין אמרנו. אמרנו, מה עוד צריך? חקלאות. ואיזה חקלאות מגדלים כאן? אמרנו, ענבים, שאולי אתם ראיתם בדרך הרבה ענבים, הרבה תרמים. ממש הברכה של יעקב ליהודה, זה ברכה של יין, של גפן ושל חלב. והחלב מאיפה מגיע? אמרנו, מעיזים, מי מגדל עיזים? בדואים במדבר. ואם אנחנו מסתכלים על חברון, נצייר את זה משולש, בואי תעזרי לי, בואי. שירה. השירה תעזור לי. השירה, תביא את זה. חברון היא כמו משולש, נמצאת על המפה כמו משולש, בראש, בקודקוד. זה הראש בעצם ששם נמצאת העיר חברון. ואם היינו ממשיכים בדרך ונוסעים, כל הדרך על היד הזאת של שירן, היינו מגיעים עד באר שבע. במפה זה מגיע עד באר שבע. והצד הזה, היד הזאת, אם היינו ממשיכים ממש עוד 10 דקות, באותו כביש שאתם הגעתם, שפניתם לכיוון חברון, הייתם מתחילים לראות נוף של מדבר, והייתם רואים בדואים שמגדלים צאן. אז אם למשל היה גם כאן, בצד הזה, מישהו, שהוא מגדל צאן ויש לו עלים, הוא היה מביא את החלב, את הגבינות שהוא מכין מהצאן, לעיר המרכזית, לחברון. ואם היה גם כאן מישהו שמגדל ענבים, כאן יש אזור הרבה יותר מבורך, יש שם הרבה יותר גשמים, הרבה יותר ירוק, מישהו שמגדל כאן ענבים רוצה להביא את היין שלו, לאן הוא מביא את זה? לחברון. ולכן בחברון, הברכה של יעקב, תודה רבה שירן, הברכה של יעקב מתקיימת כאן, עוזרי לגדת נירו ולתורתה בני את בנות, חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים חלב. העיניים שלך יהיו אדומות מרוב יין שתשתה, והשיניים שלך יהיו לבנות מרוב חלב שתשתה. והברכה הזאת נפגשת בחברון, וגם כאן במפה אנחנו יכולים לראות חברון כאן, הדרך כאן לבאר שבע, הדרך כאן לערד, למדבר, ממש כמו משולש שהכל נפגש בעיר המרכזית. וחברון הייתה עיר מאוד מרכזית. כשאברהם אבינו מגיע לחברון, לאן הוא מגיע? אמרנו לעיר שיש בה חיטים. אבל הוא לא סתם מגיע לחברון, אמרנו שבחברון גרו חיטים כבר, והיה צריך מים, היה צריך חקלאות, צריך דרך שנוחה. וחברון נמצא בדיוק במפגש הזה של שתי הדרכים. ועוד דבר אחד שצריך עיר קדומה, מי יודע? אנשים, אבל מה אנשים צריכים שיהיה להם נוח ונעים לגור במקום? מזג אוויר. מזג אוויר, יש כאן מזג אוויר מצוין, אבל מה עוד צריכים? בתים. בתים? מה עוד חוץ מבתים? מה זה? אוכל אמרנו כבר, לפני החשמל, אז לא היה חשמל, ואפשר להתקיים גם בלי חשמל. אבל מה אחד צריך כדי להרגיש ביטחון? אז שומרים חומות, ובאמת מה אנחנו שומעים על החומות של חברון? כשהמרגלים מגיעים לחברון הם אומרים שבחברון יש ענקים ויש חומה ענקית. עכשיו חברון, אנחנו נמצאים עכשיו בעמק, עוד מעט אתם תראו, אנחנו נצא החוצה, אתם תראו שאנחנו מתחת, בעצם אנחנו נמצאים עכשיו בעמק חברון. וחברון המקראית, חברון שאברהם אבינו הגיע אליה, הייתה על ההר, היא הייתה במקום מאוד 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 גבוה, גם כדי שהם יוכלו להגן על עצמם. וגם היו חומות ענקיות ומצאו בחפירות, עשו חפירות ארכיאולוגיות, ומצאו חומה ברוחב של 7 מטר. 7 מטר זה משהו עצום עצום עצום, עם הרבה הרבה אבנים שנמצאות אחד ליד השני, שאפילו היום קשה להפיל את החומה הזאת. וכשהמרגלים מגיעים לחברון הם אומרים שהעיר הזאת היא מלאה בענקים, חומות ערים גדולות ומזכורות להם. והם אומרים למשה רבנו, אנחנו לא נצליח לכבוש את ארץ ישראל, כי הם ראו את החומות של חברון והם כל כך נתבלו והם אמרו, אנחנו לא נצליח לכבוש. ובאמת עיר קדומה חייבת הגנה, חייבת ביטחון, והעיר התחילה שם למעלה. ואחרי שהיה שם כמה פעמים חורבן, אז העיר חזרה והתיישבה כאן, איך שאמרתי לכם, בשכונת אברהם אבינו, מהמאה העשירית והלאה, אנחנו יודעים שיש כאן קהילה אמונית. מה כל כך מיוחד בבית הכנסת הזה, ולמה דווקא הכנסתי אתכם לכאן? אז אולי אני כן אספר סיפור על המשפחה שלי. יכול להיות שאני אמרתי לכם את זה בתקופת